bella crema. חיוך על הפנים, סנטר גבוה, בטן פנימה, חזה מתוח. את בלרינה! זה מה שידעתי להיות מאז ומתמיד. בהתחלה מאוד התלהבתי. שמלות צוואריות, טיארה על הראש, תנועות אציליות. להיות בלרינה זה היה חלום שלא יתגשם לעולם. חלום של אמא שלי. אהבתי לחיות את החלום בשבילה, עד שלא היה ברור איפה החלום שלי ואיפה שלה, ואם אני רוצה להמשיך לחיות את החלום. בזמן שילדות אחרות שיחקו עם הבובות, אני עצמי הייתי בובה בטבעה המוזיקלית. וסובבו אותי סביב ציר של עצמי. כל המנגנון היה משומן היטב, ולא הייתה לי שום יכולת לרדת מהמסלול המסומן. אבל כמה אפשר לעשות את אותן התנועות, להסתובב סביב אותה נקודה, לעשות את אותה תנועה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז אני אעשה את התנועה הכי מושלמת שיש. אז מה? אז קהל יריע לי ביצ'ות. אז מה לי מזה? אני רוצה להרגיש משהו, לא להיות חלק מהמכונה. אז מה אם יש לי את היכולת לקפוץ מאוד גבוה? הרגליים שלי כבר נראות כמו רגליים של סוס. אני שונאת את הגוף שלי. רואים לי את השלד מרוב דיאטות. הפכתי להיות יצירה של מישהו אחר. רוצה את החיים שלי. בבקשה, לא יכולה יותר. שחררו אותי. שחררו אותי. שחררו